הפרופסור אליעזר רובינזון. העיתור יקיר חיפה לשנת תשס"ב מוענק לפרופסור אליעזר רובינזון על פעילותו הציבורית רבת השנים בשכונת נווה שאנן, במקביל לעבודתו המקצועית רפואית מחקרית הענפה. הפרופסור רובינזון הוא אחד מהרופאים והחוקרים בתחום הסרטן הידועים בעולם, מייסדו ומנהלו הראשון של המכון האונקולוגי במרכז הרפואי רמב״ם, מרצה כפרופסור בפקולטה לרפואה של הטכניון ואחד מפעיליה מיום הקמתה. גידל דור של רופאים אונקולוגיים, ביניהם מנהלי מחלקות המכהנים בבתי חולים שונים ברחבי הארץ. הפרופסור רובינזון הוא הנשיא העולמי של הארגונים למלחמה בסרטן. למרות שהקדיש את רוב עיתותיו לרפואה, למדע ולהוראה, מצא לנכון גם לתרום, לפתח ולטפח את מערכת התרבות לציבור הדתי בשכונת מגוריו בנווה שאנן. יחד עם חברים נוספים פעל להקמת מרכז דתי לנוער בשכונת מגוריו, כיהן כיושב ראש הנהלת המרכז במשך שנים רבות. הפעילות במרכז התרחבה במשך השנים, והוא משמש כיום כמרכז קהילתי הנותן מענה לאוכלוסייה הדתית בנווה שאנן. בתקופת כהונתו כיושב ראש ההנהלה היה בין קובעי המדיניות ופתח את המרכז לכל, לדתיים ולחילוניים, לעולים חדשים ולתושבים ותיקים, לנוער ולמבוגרים מכל העדות ומכל המגזרים. פעל רבות להנחלת המורשת היהודית ותרבות ישראל לכלל האוכלוסייה. לפני כ-15 שנה הוסיף נדבך חשוב למרכז הקהילתי על ידי הקמת המכון ללימודי השואה. המרכז משמר את נושא השואה ומנחיל אותו לבני הנוער ולתלמידי בתי הספר. על פעילות ציבורית ערכית רבת שנים, על פתיחות ודו-קיום דתיים חילוניים והנחלת המורשת היהודית לכלל תושבי נווה שאנן, ממליצה הוועדה בפני ראש העיר ומועצת העירייה להעניק לפרופסור אליעזר רובינזון את העיתור יקיר חיפה. הגעתי לחיפה ב-68 מירושלים. באותה תקופה זה היה מיד אחרי מלחמת ששת הימים. כולם אמרו לי, איך אפשר לעזוב את ירושלים אחרי מלחמת ששת הימים? הגענו לחיפה כי משרד הבריאות החליט שאני אעבור מהדסה, ששם הייתי רופא ראשי, לפתוח, לפתח, להקים מחלקה אונקולוגית בחיפה. אני מוכרח להגיד שלא הצטערתי אף רגע שהגעתי לחיפה, ולא רק זה, כ-10 שנים אחרי שהגעתי לחיפה, נתפנה המקום בירושלים והציעו לי לחזור במשפחה, ואני החלטנו להישאר הלאה בחיפה. כלומר, זה הרגשה טובה, כי הקמנו מחלקה מאפס, ועל ידי כך חולי הסרטן בצפון קיבלו טיפול בצפון ולא הצטרכו להגיע לירושלים או לתל אביב. הפרופסור אליעזר רובינזון. אני קצת מתרגשת, אז אני מקווה שתבינו אותי. כבוד ראש העיר, חברי מועצת העירייה, יקירי חיפה, אורחים נכבדים, כבוד גדול נפל בחלקי היום להודות בשמי ובשם כל חבריי על קבלת התואר המכובד של יקירי חיפה לשנה זו. כולי התפעלות בעומדי כאן לפניכם ורואה אולם מלא אנשים שבטח רבים מהם זכרו בעבר בתואר נעלה זה. אני מאוד מתרגשת, וזה רק מוכיח שההתנדבות בעמנו בהגשת עזרה לזולת לא קמה היום ולא אתמול, כי עבודה בקהילה הינה מסורת עתיקת יומין בהיסטוריה של עם ישראל. הפילוסוף ג'ובראן חליל ג'ובראן כתב באחד מספריו, מהי המהות והאמת בלתת, ואני מצטטת, אתה נותן אך מעט את תיתן מרכושך, אך את תיתן מעצמך זוהי נתינת אמת. ברצוני להודות לראש העיר שלנו ולכל חברי מועצת העירייה על שבחרו בנו ומצאו אותנו ראויים לקבל את התואר המכובד של יקירי חיפה לשנת תשב.
אנו גאים להצטרף למשפחה הרחבה של יחקירי חיפה לדורותיהם, וכמו כן תודה רבה לכל אלו שעזרו לנו שנים רבות להגיע עד הלום. אני מאחלת לכל הזוכים היום הרבה בריאות, המשך עבודה פוריה באותה בסירות והתמדה כפי שעשו עד כה. כולנו מאחלים לראש העיר שלנו מר עמרם מצנע הצלחה בדרכו החדשה, ושבזכותו חיפה עירנו עלתה על המפה. היום כולם יודעים שחיפה אינה סתם עיר בישראל, אלא עיר ואם בישראל. תודה רבה. תודה רבה לגברת יהודית פראג'י. כחלק מהמסורת נהוג כאן שתלמידי בתי הספר, מי שמייצגים את דור ההמשך, מעניקים זרי פרחים ליקירי העיר, ואני מזמין אפוא את הקטנטנים של מפגשים ברכס להעניק זרי פרחים ליקירי חיפה תשעים סמכבית ולהשמיע את השיר לו יהי. מפגשים ברכס. אם יש דבר שלא עשית וקיווית לעשות, זה תפילה או שתיים, לו יהי. אם תרצה לצעות קדימה ואת הדרך לשנות, look the sun is shining, let it be, let it be, let it be. Let it be.